ערב טוב לכם, נינו אבסדזה, שאת מועמדת מפלגת העבודה לכנסת. יש לך עוד 4 מקומות עד שתגיע. היית פעם חברת כנסת, אבל בקדימה. וערב טוב לך, דוקטור יוסי ביילין, שהיית פעם במפלגת העבודה, אחר כך יושב ראש מרץ, אתה גם שר לשעבר. תגיד, למה אתה חושב שיצחק הרצוג טוב משלי יחימוביץ' בראשות מפלגת העבודה? אני מכיר אותו. הוא אחד האנשים היותר פעילים, מעשיים, אקזקוטיביים, הוא אחד השרים היחידים שאני מכיר שיכול לבצע עבודה, וכל משרד שהוא עשה עבודה נהדרת, ואני גם רואה בו איש שמשלב גם את התפיסה המדינית וגם את התפיסה החברתית, בניגוד לשלי יחימוביץ', שכמובן משלמת מס שפתיים גם לנושא המדיני, אבל הנושא המדיני רחוק מאוד מליבה. היא גם למשל אמרה שתנועת העבודה לא הייתה אף פעם שמאל, שמפלגת העבודה אף פעם לא הייתה שמאל, ואני פשפשתי בניירות שלי למצוא, אולי זה לא נכון, ואכן זה לא כל כך נכון. אני חושב ששלי יחימוביץ' היא ממש טעונה בהיסטוריה של מפלגת העבודה בראשותה. האם יכול להיות שאתה תומך בהרצוג, ושבעצם אתה רוצה לראות את מפלגת העבודה בתוך הממשלה? אני רציתי לראות אותה בתוך הממשלה הנוכחית, לא היום. היא לא יכולה להיות בממשלה עם בנט ועם ליברמן כשר חוץ, אבל היא יכלה להיות בממשלה בינואר כדי למנוע את בנט וכדי למלא תפקיד של שר חוץ במקום ליברמן. ואני ואתה מקווה שבוז'י יכניס את מפלגת העבודה לממשלה? בזמנו אני חושב שהוא היה עושה את זה. היום אני מאוד לא ממליץ בפניו לעשות את זה כאשר הוא ייבחר. אני מקווה שהוא ייבחר. נינו, למה שלי יחימוביץ' ולא בוז'י הרצוג? שלי יחימוביץ', כי קודם כל, אם לא הייתה שלי מפלגת העבודה, כנראה היום לא היינו בכלל מדברים, כי כבר כמעט אמרו תיגר על המפלגה. דיברו 4 מנדטים, 5 מנדטים, גג זה 8-9 מנדטים. היא הרימה את המפלגה מהקרשים. זה דבר אחד. דבר שני, היא החזירה לפוליטיקה ישראלית מילה אידיאולוגיה, במובן הכי טוב של המילה שהיה חסר. שמפלגת העבודה לא הייתה פעם שמאל, אני מדברת בכלל על אידיאולוגיה, תכף נדבר במה זה מורכב, אבל בכלל שאידיאולוגיה הפסיקה להיות מילת גנאי. ראיתי מפלגות וראיתי פוליטיקאים, דן, שאצלם זה היה צחוק לדבר על אידיאולוגיה. ודבר שלישי והכי חשוב, אני חייבת להוסיף את זה, היא החזירה לסדר יום הציבורי, סדר יום הכלכלי החברתי, מה שהיה חסר לנו באופן טוטלי, 500,000 איש יצאו בגלל זה. אני לא חושבת שזה חולשה. לא יצאו לרחובות בגלל... הם יצאו לא בגלל, בזכות שזה שהסדר יום המדיני, הכלכלי, החברתי עלה... ולמה לא הרצוג? ומה רע בהרצוג? כי קודם כל אני לא רוצה עוד פעם שמפלגת העבודה תקטן ותהיה, ואני בטוחה שיושב ביילין שמפלגת העבודה הייתה חשובה לו, שאני לא הייתי בארץ, גם הוא לא רוצה שמפלגת העבודה תישאר כפי שהיא הייתה אחרי שאהוד ברק עזב. היא הייתה כמה מנדטים ואמרו זהו, נגמר, אין יותר סוציאל דמוקרטי, אין מפלגת העבודה. ואני לא רוצה להיות גלגל החמישי בממשלת נתניהו. למה בעצם אתה נוקט עמדה בעניין הזה אחרי שכל כך הרבה שנים חלפו מאז פרשת ממפלגת העבודה? אתה כבר לא שם. נכון, אבל אתמול ישבנו כמה שרים מממשלת רבין והסתבר שמחציתנו לא הצביע עבור מפלגת העבודה בבחירות האחרונות. אז למי הצבעתם? ובכל זאת, אני בוודאי במרץ, היו כאלה... אבל למי הם הצביעו? שחל. גם למרץ, שחל לא אמר, ברעם הצביע, אמר למפלגת העבודה. מדוע אנחנו עושים את זה? משום שאנחנו רואים במפלגת העבודה כמפלגה הראשה במחנה השלום הישראלי ובתנועת העבודה. ולכל אחד מאיתנו חשוב מי יעמוד בראשה. עכשיו, אני רואה למשל בבוז'י הרצוג, אדם שיוכל לעמוד בראש איזשהו מערך בין מפלגת העבודה ומרץ, מה שיהפוך את הסיעה לסיעה מאוד גדולה. אבל הרי יחימוביץ' באמת בתפיסותיה יותר קרובה, יותר יכולה לעמוד בתווך שם מאשר בוז'י. מה קרה לשלי? תראה, שלי באה מהשמאל, היא אמרה שהצביעה חדש. היא רצתה נורא להתנתק מן השמאלנות הזאת, ולכן היא נקטה עמדות, כולל לגבי ההתנחלויות, שזה לא בעיה לבנות בהתנחלויות, כי בין כה צריכים לבנות בארץ הזאת, ודברי הבל מהסוג הזה, היא עמדה על כך שלא יהיה שיתוף פעולה בינה לבין מרץ, עד כדי כך שהיא אפילו סרבה להגיע להסכם עודפים עם מרץ, ועשתה את זה עם מפלגה ימנית. הבעיה כאן עם שלי, לא העמדות הבסיס שלה, שהיא בוודאי שמאל, אלא הבריחה שלה מהם. מה את אומרת? שלי לא התנתקה מהשמאל, היא בדיוק מחוברת למציאות, והמציאות היום אומרת אין מה לדבר. אני מכירה פוליטיקאי אחד במדינה הזאת שמדבר על 2 מדינות לשני עמים, בר אילן א', בר אילן ב', ולא עשה שום דבר. היא אומרת שצריך לעשות את זה ברגע הנכון, בזמן הנכון. אבל עכשיו... אבל בכל זאת הסתירה את הצד המדיני של עמדתה לפעמים. עכשיו היא נותנת גיבוי מלא. מה היא כבר יכולה לעשות וצריכה לעשות יותר מזה? נתניהו יודע. ברגע הנכון, אם הוא ילך באמת על איזשהו הסכם אמיתי, מי שייתן
ייתן לו גיבוי. לא יהיה כאן הסכם בלי מפלגת העבודה. אבל זה גם בוז'י ייתן, זה גם בוז'י ייתן. בוז'י לא בטוח ייתן את זה, אבל בטוח הוא לא יהיה אלטרנטיבה שלטונית. זה מה שמפחיד אותי. אני לא רוצה לראות פה שלטון אחד של קפיטליסטים, שלא מעניין אותם שום דבר, רק את ההבטחות והפחדים של איראן. אבל בוז'י לא מייצג עמדה קפיטליסטית נטו. יכול להיות שהוא... הוא הרבה יותר קרוב, אם אתה שואל אותי, ליאיר לפיד, מתפיסה כלכלית שלו, ממה שהוא קרוב לסוציאל דמוקרטיה של מפלגת הקלאסית. משרד העבודה והרווחה הוא הוכיח את יכולתו, לא רק הביצועית, אלא גם תפיסתו, תפיסת העולם שלו. אי אפשר לטעון עליו שהוא מייצג את הקפיטליזם. יכול להיות שההתנגדות לשלי גם קצת שוביניסטית, הם לא רגילים... זה כבר עניין לפסיכיאטר. יכול להיות שימצאו אצלי דבר כזה. לא, אני לא אומר. אני ממש לא חושב ככה. יש לי בעיה גדולה לראות אותה כמנהיגת תנועת העבודה בישראל ומחנה. ואתה לא רואה את כל היתרונות שנינו מצביעה עליהם? מה שאמרה נינו זה לגבי העובדה שהיא הביאה רוח למפלגת העבודה, יצרה עניין הוא לא בלתי נכון. אבל השאלה אם אתה נותן לאדם כזה להיות בתפקיד רק ממה שהוא הביא לתנועה... למה תביא מישהו ישנוני, יחזיר אתכם יחזיר את מפלגת העבודה ל7 מנדטים? אני אומר לך, אני מכיר את הרצוג הרבה מאוד שנים. אין הרבה אנשים כאלה. אין הרבה אנשים כאלה, הוא איש עם מרץ רב ועם יכולת נדירה להזיז הרים. אבל לא ברור שיש לו את הכריזמה של שלי. אני לא כך רואה את הכריזמה של שלי, עליי בכל אופן היא לא עובדת. לי ברוך שיש כריזמה ולי ברוך שיש המון, אלפי צעירים ולא רק צעירים במדינת ישראל, שהם בדיוק קמו ואמרו, הנה, פה האידיאולוגיה האמיתית, זה הבית שלנו וכאן העתיד שלנו. היא מחזירה לצעירים, אני מסתכלת על ילדים שלי, על חברים שלהם, תקווה. מה שלקחו מהם כבר מזמן. דורות התחנכו פה עם זה שככה בארץ. ועכשיו יש צעירים שאומרים, לא, לא ככה בארץ, אנחנו נצא לרחובות, אנחנו נתמוך באידיאולוגיה האמיתית כדי לשנות משהו. ואני חושבת שתקווה הזאת לעתיד, היא החזירה אותם צעירים וגם למבוגרים. אני יכול להניח נכון ששניכם מעריכים שמפלגת העבודה היא לא אלטרנטיבה לשלטון גם בבחירות הקרובות? הבחירות הקרובות הן בתור 4 שנים, אי אפשר שום דבר לדעת. אם יש אלטרנטיבה לשלטון, ואני מניח שיש לזה מפלגת העבודה או תנועת העבודה. התמיכה שלך בבוז'י היא ממש מנוגדת לתפיסתך העקרונית שתומכת במרץ. כי כל מה שבוז'י מייצג הכי רחוק ממרץ. ממש לא. תראה, הדבר הכי מעשי הוא שבוז'י לא דוחה את האפשרות לחבירה, שאני מדבר עליה כבר 20 שנה, בין מפלגת העבודה ובין מרץ. ושלי, חד משמעית, דוחה כל אפשרות של חבירה בין מרץ ומפלגת העבודה. מה את אומרת על הנקודה הזאת? בדיוק בגלל שאני מאמינה שמפלגת העבודה כן תהיה אלטרנטיבה שלטונית, אני מאמינה ואני מקווה ואני בטוחה ששלי תהיה יושבת ראש המפלגה. אני מודה לשבילכם, תודה רבה. תודה.